בסרטון נראה לכם את כל הבית שלנו, של אלרוי, של הבית של אמא שלי. אוקיי, זה אחד, פלאש, הופה. תראו, זה השירותים של אמא שלי, זה השירותים, תגיבו W בצ'אט. אחיכם משקיע בשבילכם המון. זה החדר של עדי. זה החדר של עדי. כמו שאתם רואים, אחיכם משקיע לתמיד. תראו איזה יופי, תראו איזה מיטה מסודרת יש לעדי. זה כל הדברים שלה פה, תראו איזה יופי. והנה הקלף שלה, עדי רומנו, 98 קלף שחקן. אוקיי, ונראה לכם גם את זה רגע. זה המגבות של עדי, המקלחת שהיא מתקלחת. תראו, גם אחיכם משתדל לעשות ולוגים. זה חדר שירותים. זה אחד, תראו, זה נקי, תגיבו W בצ'אט. תראו, זה החדר כביסה, יש פה המון ציוד, כמו שאתם רואים. אחיכם מאוד משקיע בוולוגים, אז זה בשבילכם מאמצים, תראו איזה יופי, כל הדברים, תראו את המטבח, תראו איזה יופי, זה כל הדברים. תראו, זה הסלון, תראו, הסלון נקי, מסודר. תראו, איך אחיכם משתדל לעשות ולוגים, כמה שיותר ולוגים, תראו איזה יופי. תראו איזה בית ענקי יש לנו פה באלרוי. זה הבית של אמא שלי, לא של אבא שלי. זה החדר שירותים של הילדים. תראו כמה אחיכם משתדל לעשות ולוגים. רגע, וזה כל הדברים. תראו כמה אחיכם עושה בשבילכם מאמצים כדי לעשות לכם ולוגים. תראו איזה הכי טוב אני. תראו, זה הדומלן של משפחת רומנו. תראו, זה יופי, נראה לכם מרחוק. וזה החדר שלי. טאדה! זה החדר שלי, תראו, זה יופי. זה כל הבגדים מקופלים יפה. אחד. וזה המיטה שלי. קצת מבולגנת, לא נורא. תראו כמה אחיכם עשו בשבילכם מאמצים כדי לעשות לכם ולוגים. תראו איזה אח טוב אני. תראו, זה של של המזגן, וזה אני. שלום צ'אט, יאללה ביי. וזה הגיימר, יאללה ביי, צ'או.